היום יום גדול לעם ישראל, היום שרבבות מעם ישראל מסיימים מסכת, מסיימים סדר נשים ומתחילים סדר נזיקין. הגמרא במסכת שבת דורשת על הפסוק והיה אמונת היתך החוסן ישועות חוכמת ודעת, אז הגמרא דורשת את זה על שישה סדרי משנה. והיה אמונת היתך, אמונה זה סדר זרעים שהאדם מאמין בחי העולמים וזורע. היתך זה סדר מועד, יש לכל עת, יש לו את המועד שלו, כל מועד בא בעיתו. חוסן זה סדר נשים, ישועות זה סדר נזיקין. מי שרוצה ישועות, ישועות בבריאות, ישועות בפרנסה, ישועות ברפואה, הנה עכשיו, ישועות זה סדר נזיקין. מתחילים סדר נזיקין, זה ישועות. הגמרא אומרת שאדם שרוצה להיות חסיד, אדם שרוצה, אימן דבעי למהווה חסיד, לקיים מילד הנזיקין, שיזהר בין דיני נזיקין. נו, מה עושים? הגמרא אומרת שכשאדם בא לדין אז שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה? נסעת ונתת באמונה? ככה הגמרא במסכת שבת שאומרת. התוספות בכמה מקומות, גם בסנהדרין, שואלים, הרי בגמרא, בסנהדרין משמע שהשאלה הראשונה ששואלים את האדם זה אם נסעת ונתת באמונה, ורק אחרי זה שואלים אותו אם קבעת עיתים לתורה. לא כמו שהגמרא אומרת בשבת שתחילת דינו של אדם זה על דברי תורה. טוב, תוספות יש להם את התירוץ שלהם, אבל שמעתי פעם מהראש שיבה שלי שהוא אמר, שואלים את האדם, נסעת ונתת באמונה? הוא אומר, ודאי, אני, אין אדם נאמן יותר ממני, אם היה עוד אחד כמוני, המבול לא היה בא לעולם. אומרים לו, קבעת עיתים לתורה? אתה יודע מה זה בכלל לשאת ולתת באמונה? אתה יודע מה זה דיני הונאה? אתה יודע מה זה דיני מקח וממכר? לך תראה כמה דינים יש בחושן משפט, כמה דיני נזקין יש. אתה קבעת עיתים לתורה שאתה אומר שנסעת ונתת באמונה? אם לא קבעת עיתים לתורה, איך אפשר שנסעת ונתת באמונה? זה הקביעות עיתים לתורה. וברוך השם, כמה זה נפלא שרואים שאנשים מקדישים מהזמן שלהם במסירות נפש יום יום, זה לא שנה ולא שנתיים, כבר יש יותר מחזקה, יש יותר משלוש שנים, וברוך השם כבר אנחנו בסדר הרביעי, זה גם עברנו את השלושה סדרים, זה כבר חזקה, והנה מתחילים עכשיו את הסדר הרביעי, סדר נזיקין. אדם צריך לדעת שאם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אז זה לא רק העניין שאנחנו מאמינים שאם לא היה לימוד תורה בעולם אז הכל היה מתהפך ונהיה לתוהו ובוהו, אבל גם האדם עצמו, אם אין לו את הלימוד, אם הוא לא מחובר למקור מים חיים האלו של הלימוד תורה, אז הוא מבפנים נהפך לתוהו ובוהו, והלימוד הופך את האדם להכל. אתם יודעים שהיה לפני כמה זמן היה איזה יהודי, נראה לי רוסי, הוא לא יהודי, היה גוי שרצה להתגייר, אבל הוא אמר לכל האנשים שהיו מסביבו שהשפיעו עליו להתגייר, אמר להם, אני מוכן לעשות הכל, לשמור תף רש י' ב' מצוות, חוץ מדבר אחד, אל תגידו לי לעשות ברית מילה, זה אני לא רוצה. אז הם באו ונכנסו לרב שטיינמן, שיהיה בריא ויאריך ימים ושנים בבריאות, נכנסו אליו ואמרו לו, הרב, ככה וככה. מה הרב אומר? הוא בן אדם מלומד, חכם מאוד, הוא באמת רציני, אתה רואה שהוא מקיים, שומר שבת, מדקדק, קלה כמחמורה, אבל הפרט הזה הוא לא רוצה. אמר להם, בסדר, תעזבו אותו, תניחו לו, אבל תלמדו איתו את הסוגיה של תגרי לוד, זה סוגיה של הגמרא בבבא מציעא בדף נון, ושם הסוגיה הזאת היא קשה מאוד, אתם עוד תגיעו לזה בעזרת השם עוד מסכת וחצי. אז אמנם עם הרב אופיר אז אין שום דבר קשה, כי היה יעקב למישור והרכסים לבקעה וכל עצי השדה ימחאו לכם כף, אבל זו סוגיה שיש הרבה, כשלומדים אותה וחופרים, יש הרבה מה לעיין שם. אז אמר להם הרב, תלמדו איתו את הסוגיה של תגרי לוד, וזהו. והם ישבו ולמדו איתו, והוא היה פרופסור גדול, היה חכם גדול, והם לומדים איתו, והוא לא מבין, לומדים והוא לא מבין, לומדים והוא לא מבין, עד שהוא נשבע. הוא אמר, די, מה זה? הכל אני מבין, זה אני לא מבין. אמרו לו, בוא נשאל את הרב, מה שהרב יגיד. אז הרב אמר לו, תדע לך, ערל לא יכול להבין דברי תורה, התורה לא נכנסת בו, תעשה ברית מילה תבין. וכאן הוא נשבר, אמר בסדר אני מסכים.
אחרי הברית מילה הוא הבין, למד את הסוגיה והבין. התורה נכנסת, התורה מפעפעת בגופו של האדם, התורה משנה את האדם, זה לא אותו אדם. אם האדם קובע עיתים לתורה, אז הוא גם נושא ונותן באמונה. זה אבא התליה, זה אחד קשור עם השני, ואחד שהוא מחובר לתורה, אחד שהוא דבוק לעץ החיים. אז הוא נובע, כולם מכירים את המשל הידוע, שהיה איזה בדואי אחד שגר באוהלים, והוא נכנס פעם לעיר, והוא ראה שפותחים את הברז ויוצא מים, פותחים ויוצא מים, אז הוא אמר, וואי איזה יופי, איפה קונים כזה דבר? אמר, הולך פה לחנות של הטמבור, תקנה ברז. הלך, קנה לכל האוהלים שלו שם בנגב, קנה מלא ברזים, והגיע לשם, חיבר אותם, והוא מנסה לפתוח, פותח, לא יוצא כלום, אין שום דבר, חזר וחזרה, החל לצעוק על המוכר, אני אתן לך את זה בראש, שקרן, רימית אותי. אומר לו, מה? אומר לו, לא יצא לי מזה כלום, לא יכול להיות. אומר לו, בוא אני אראה לך, בוא איתי תראה. הלך איתו, נסע איתו לנגב, פותח לו את הברז, רואה, אומר לו, לא יוצא כלום. אמר לו, טיפש, אין צינור שמחובר מאחורה, זה לא העיקר הראש הזה, אתה פותח, מנענע אותו ימינה שמאלה, צריך שיהיה צינור שיחבר אותו למקורות. האדם צריך להיות מחובר למקורות, צריך שיהיה משהו מאחורה שמתקלק אותו, והתדלוק הזה זה רק המעיין מים חיים, זה רק הלימוד תורה. והלימוד תורה, הגמרא אומרת, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתן להם אלא על ידי ייסורים. אחד מהם זה תורה, אחד מהם זה ארץ ישראל. ארץ ישראל היום היה כ"ד באייר, זה היום שפסקה מלחמת העולם השנייה לפני 71 שנה, זה היום שכוחות הברית הצליחו להביס לגמרי את הגרמנים, יימח שמם וזכרם. שלוש שנים אחרי זה, אחרי תש"ה, שלוש שנים באייר תש"ח, קיבלנו את ארץ ישראל, אבל זה בא לנו על ידי ייסורים. 6 מיליון אנשים הלכו השם ישמר ויותר. זה מה על ידי איסורים? ארץ ישראל על ידי איסורים, תורה על ידי איסורים, והעולם הבא על ידי איסורים. ואשרי האדם שמזמין לעצמו את האיסורים. קשה לקום בבוקר מוקדם, בקיץ היצר רע אומר לבן אדם, לא ישנת מספיק, הלילות קצרים, בחורף, איך תצא בקור הזה? ואדם זורק את השמיכה ואומר, אני אצא, זה איסורים. בן אדם מזמין לעצמו את האיסורים האלו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בסדר, יש לי מכסה של איסורים שצריך לבוא על הבן אדם. ברגע שבן אדם אומר, קיבלתי את האיסורים, שופך עליו את ה... לוקח, מונע ממנו איסורים אחרים, וזה האיסורים של הבן אדם. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אשרי האדם שהאיסורים באים עליו זה איסורים של תורה, וככה הוא ניצל. אנחנו מתקרבים לפני חג השבועות, וחג השבועות זה היום, שהגר צדק, הגרף פוטוצקי, אברהם בן אברהם, נהרג על קידוש השם. כשהגר צדק הזה באו אליו, אתם יודעים שהגר צדק, אבא שלו היה עשיר גדול, הגרף פוטוצקי, היו לו 999 נחלות, אחוזות. ואמרו לו, למה אתה לא קונה עוד אחוזה אחת? אורן. יש לך כל כך הרבה כסף, אורן. תקנה עוד אחוזה אחת, שיהיה לך 1,000. אמר להם, לא, שיגידו, שמי שרוצה להגיד שיש לי הרבה אחוזות, אז שיגיד שיש לי 999, זה ארוך, זה נשמע יפה. אם יגידו שיש לי 1,000, זה קצר, 1,000 אחוזות. זה לא, לא... צריך להזיז את הלשון הרבה. היו לו כל כך הרבה עושר וכבוד, והוא הבטיח לבן שלו ואמר לו, רק תחזור בך, תוציא את הג'וקים האלה שיצאו לך, ותהיה מה ש... תחזור, תהיה נוצרי. אמר לו הבן שלו, הגרף פוטוצקי, אמר לו, אבא, להיות יהודי, הריח של הנרות שבת שקבעו, יש להם ריח של העשן, זה שווה לי יותר מכל האחוזות שלך. הריח של נרות שבת שקבעו, זה יותר שווה לי מכל האחוזות שלך. זה הריח של מצווה, זה ריח של אדם שמחובר למקור מים חיים, זה שווה לו יותר מאשר הרקנות הזאת. יש לו נחלות, אבל אין מה לעשות בנחלות האלה. ולפני שהוציאו אותו להורג, אז שאלו אותו, אמרו לו, בטח, אתה עכשיו הרי, לפי מה שאתה אומר, אז מתוכנן לך גן עדן גדול, אז בטח אתה תעלה למעלה, ושם הדבר הראשון שאתה תבקש זה לעשות נקמה בגויים, ושכל הכמרים שהציקו לך, ושכל אלה שיסרו אותך בשוטים, אתה תבקש שהקדוש ברוך הוא ישלח להם מחלות, ושהקדוש ברוך הוא יציק להם. אז הוא אמר להם, אתם יודעים, אני רוצה לספר לכם משהו. כשאני הייתי ילד קטן, אז שיחקתי עם ילדים בחולות, כנהג הילדים שמשחקים בארגז חול, ובניתי לי מגדל, ובא ילד ופירק לי את המגדל, ואני כל כך כעסתי עליו, ובכיתי, ורצתי הבית, וסיפרתי את זה לאבא שלי. אמרתי לו, אבא,
אתה גרף גדול. אתה יכול הרי לעשות לילד הזה מה שאתה רוצה. תעניש אותו. אז אבא שלו אמר לו, לא יודע איך קראו לו בשם הגוי שלו, אבא שלו אמר לו, אתה יודע, אמר לו, אספר לך מה שאימא שלי סיפרה לי, כשהייתי ילד, שחברי המועצה שם רצו להמליך מלך ולא הגיעו לעמק השווה מי יהיה המלך. קם אחד השרים, אמר, יש לי רעיון מקורי. אנחנו נצא עכשיו ליער, והאדם הראשון שנפגוש אותו, הוא יהיה המלך. הרעיון מצא חן בעיני השרים, אמרו, בבקשה, בסדר. לקחו איתם את המדים, את בגדי המלוכה, לקחו איתם את המרכבה של המלך, והם נוסעים לכיוון היער. האדם הראשון, הסכם זה הסכם, הם מגיעים, והם רואים איזה אדם עני, לבוש ככה בסמרטוטים, שוכב ליד אחד, תחת אחד העצים, והאדם הזה ישן עם התיק שלו, כשאנו ישן, הסכם זה הסכם. אמרנו, האדם הראשון שפוגשים הוא המלך, אין הפרת הסכמים. המשנה למלך יורד, מתקרב, אבל האדם רדום, לא מעירים את המלך. אז הוא ניגש ככה בשקט, אומר לו, אדוני המלך, מעיר אותו בנחת, הוא עושה ככה, אוף. גם לישון ביער, אפילו בית אין לי, גם לישון בשקט אני לא יכול. הוא אומר לו, אדוני המלך, באנו לפה עם המרכבה, באנו לפה עם הבגדים, באנו לפה עם הכתר, אדוני המלך. לא יודע מה רוצים ממנו. הוא משפשף את העיניים, העייפות. אני באמת מלך? ודאי, אדוני המלך, מה שאתה תגיד, הנה המרכבה, הנה הזה. טוב, תלבישו אותי בגדי מלכות. מה שהמלך אומר, מלבישים אותו בגדי מלכות. מעלים אותו למרכבה, הוא רואה שזה באמת, זה רציני, זה לא חלום. קדימה לארמון המלוכה, הולכים לארמון המלוכה, נוסעים, הוא מגיע, יושב על הכיסא, מבסוט. עוברים כמה חודשים, ויום אחד המלך קורא למשנה למלך, אומר לו, תקרא לי לפה את העגלון, תקרא לי לפה את הרכב, אני רוצה לנסוע, לאיפה? אני מלך, מה אתה שואל אותי איפה? נוסעים לכיוון היער. הם מגיעים ליער, והמלך מתחיל, המלך יורד ומתחיל לחפש. שואל אותו המשנה למלך, אדוני, מה המלך מחפש? אומר לו, אני מחפש את התיק שלי ששכחתי אז. המשנה למלך חושב, בטח היה שם איזה כתב יוחסין, יש שם איזה משהו יקר. אז אומר לו, אדוני המלך, איפה המלך בדיוק שכב, אני אחפש? לא יודע, תחפש פה, שם. מחפשים, לא מוצאים. אדוני המלך, אולי בכל זאת אנחנו נמצא... אבל מה היה כל כך חשוב ויקר למלך? הוא אומר לו, היה לי שם כמה בצלים וכמה עגבניות ששכחתי. אמר לו, אדוני המלך, כל פולין שלך, כל הבסטות שבשוק של פולין, שלך אדוני המלך, מה חסר לך? כמה בצלים ועגבניות? אמר להם הגרף פוטוצקי לפני שנהרג על קידוש השם, כשאני אגיע למעלה לשמיים, לבקש נקמה בגויים לעשות כמה נקמה בכמרים האלה, זה כמו לחזור על עגבניות רקובות אחרי כמה חודשים. זה מה שיעניין אותי? אתם חושבים שזה מה שמעניין אותי למעלה כשאני אהיה שם? אמר להם, תדעו לכם, כל האחוזות של אבא שלי לא שוות אפילו את הריח של הנרות שבת שקבעו. זה הריח. יפה השעה אחת, בתשובה ומעשים טובים יותר מכל חיי העולם הזה, מכל חיי העולם הבא. ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. כמה קורת רוח של אדם שיושב ולומד, אדם שמתחיל את היום בשעה של לימוד. אשרנו שזכינו לראות כזה דבר מרנין את הלב, מי שמתבונן, זה לא דבר שמובן מאליו, זה ניסי ניסים, זה דבר שהוא למעלה מגדר הטבע. מי שהיה חושב איך שכזה קרה, מגרעין כזה קטן נהפך ברוך השם לשיעור, וכן ירבה וכן יפרוץ בעזרת השם. וברוך השם, כאן המקום להוקיר ולשבח את המגיד שיעור הנפלא שברוך השם מוסר נפשו מדי יום ביומו להכין את השיעור, למסור את השיעור, ומיד אחרי אגדת השיעור להכין שוב פעם את השיעור הבא. זה לוקח הרבה כוחות, זה מעבר ללימוד העצמי שהוא צריך ללמוד. השם הקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח ויוסיף לו עוד כהנה וכהנה להרבות גבולו בתלמידים ויפוץ מעין אותם חוצה. יזכה בעזרת השם שיתמלאו משאלות ליבו לטובה ולברכה. וכל אלה שמשתתפים בשיעורים, הם, כל הנלווים אליהם, יזכו בעזרת השם גם, יתמלאו משאלות ליבם לטובה ולברכה. זה הסדר הזה, סדר נזיקין כמו שפתחנו. נזיקין זה ישועות, כמו שהגמרא דורשת על הפסוק הזה. יזכה בעזרת השם לראות עין בעין בשוב השם ציון,
ועיני בשר במהרה בימינו אמן.